האמת שכבר די הרבה שנים אני סובלת מחוליות הגב התחתון, והייתי בכל מיני טיפולים, כל מיני ניסיונות. אני ארכיאולוגית. יום אחד באתר החפירות על התל נתקע לי הגב, והכאב היה פשוט בלתי נסבל, 24 שעות. היה לי פציעה בברך. נסעתי עם אופנוע בשטח ונפלתי איתו כשהאופנוע ככה על הברך הכואבת הזאת, כאב לי פי 10 יותר ממה שכאב לי כשזה קרה. אחרי שראיתי באמת אין ספור רופאים בתים בדור תל אביב וכל פעם פרופסור אחר, מילאו אותי בכימיה בלי הסקה, כל מיני כדורים, משקחים, ג'לים. אף אחד לא עזר לי, אף אחד לא עזר לי. הכאבים חזרו והתגברו, ועד שיום אחד קרסתי. 8 חודשים האחרונים אני סובלת מכאבים בעצם בתחזיקן. והכאבים האלה הולכים ומחריפים ברמה כזו שכבר אני לא יכולה לשכב לישון במיטה על הבטן. אני לא יכולה לחבק את הילדים שלי. זה כאבי תופף. ולא היה מכשיר חשמלי שלא בדק אותי, ולא הייתה שום אסכולה שלא בחנה אותי. לא יודעים מה יש לי. ואז הגעתי לפה, למקום הכי מקסים בעולם. עליתי על המיטה. אחרי שאני כמה שבועות עם תחבושת אלסטית על הרגל, והרגל כואבת, הברך ממש כואבת. ואני עובר טיפול, ואני יורד מהמיטה, ונעלם הכאב. אבל לחלוטין. ואני אומר לעצמי, לא יכול להיות. ירדתי אחרי טיפול אחד מהמיטה, חזרתי לחפירה כחדשה. אחרי כמה ימים אני עושה כזה דבר, ואני אומר לעצמי, די, לא יכול להיות. לא יכול להיות. כלום. ומאז, שלחתי גם את הנכד שלי שאומר שדרימר הוא קוסם. הטיפול ארך 3 דקות, 3.5 דקות. אמרתי, או שהוא שרלטן או שהוא קוסם, אין אפשרות בעיניי. סבלתי 15 שנה של 3 דקות. הטיפול הוא מאוד מאוד עדין, מאוד לא אגרסיבי, מאוד ממוקד, מאוד מקצועי. אף אחד לא סוגל להכיל ולהבין את האושר של משהו שהוא כך בסיסי, שסוף סוף יכול לחזור לעשות אותו. וזה חוליה שהיה, שזזה במקומן במשך 10 שנים, מגלל תלורות החיים, עבודה פיזית, עבודה כזאת, עבודה אחרת. החזיר אותה חברה פשוט למקום שלה. והוא מלמד את המוח שלי להתמודד עם הכאב, שלא יכאב. הטיפול של דוקטור דרימר הוא לא נקודתי, זה לא שהלכנו לצורות והתחיל למתוח לי אותם ולסדר אותם. הוא הפעיל את הגוף לסדר את עצמו. וכנראה שאנחנו באמת יודעים לעשות הרבה יותר ממה שאנחנו משערים. עוד חבל על כל השנים שעברו ולא ידעתי קודם. פשוט, באמת, מופלא. אני לא יודעת להסביר, התוצאות הן תוצאות, עובדה. עם זה אני לא מתווכחת. עם עובדות? לא מתווכחים. עם תיאוריה כן עם עובדות מתווכחים. אמרו, משהו עובד, משהו עובד.